דמיין ל... כמאן דמנח בקיסטה. ככה אמר לי. תראה מה זה. אז זה אדם שולף, זה לא סתם. זה אדם חוזר וחוזר וחוזר וחוזר. תנא מיני 40 זימנין. כן. ודמיין ל... כמאן דמנח בקיסטה. זה מה שכתוב פה. ויהי משה בהר 40 יום ו-40 לילה, ואז כתוב יקחו לי תרומה. פעם אחת באתי אליו לבית, וככה מהחלון עוד הייתי בחוץ, עוד לפני שנכנסתי, ראיתי אותו עם ספר פני יהושע. בלי גמרא, בלי כלום על השולחן. כשנכנסתי, אמרתי לו, כבוד הרב, מה הרב לומד? הוא אומר, אני לומד את הפני יהושע לפי הסדר. אמרתי לו, אבל למה הגמרא לא ליד הרב? אומר, הגמרא נמצאת פה כבר, עכשיו אני לומד רק את המפרשים על כל השס. הוא לוקח ספר ספר, מתחיל להעביר, מעביר ראשון ראשון. אז אומרת, בא לרמוז לאדם, מי שרוצה בעצם לזכור את התורה ולהבין את התורה, צריך לחזור על התורה 40 יום ו-40 לילה, אז ויקחו לי תרומה. כל המדרשים, גם במדרש רבה, גם במדרש תנחומה, נרמז פה ויקחו לי תרומה, נרמז העניין של תורה מם, נרמז כל ה... גם הזוהר הקדוש, גם במדרשים, כולם דרשו את תחילת הפרשה שלנו על לימוד התורה. אז אפשר לומר, 40 יום, 40 לילה לרמוז, אדם שרוצה להחכים בתורה ולזכור את התורה, אז 40 יום. מה? שואל אותך מוישה, שואל אותך שאלה טובה? הרי בגמרא בחגיגה דף ט' עמוד ב' כתוב, מהי דכתי, מה ההבדל בין אדם שעובד את הקדוש ברוך הוא ללא עבדו? אומרת הגמרא, אינו דומה השונה פרקו 100 פעמים ל-101. זאת אומרת, ב-101 כבר לא ישלוט בו השר של השכחה. אבל ב-40 כבר זה מונח בכיסו. זאת אומרת, זה שזה מונח לך בכיס, אתה צריך, יש לך עכשיו חבילה של דפים, יש לך חבילה של דברים, אתה צריך להוציא. רגע, רגע, שנייה, רגע, הנה, כך. אבל זה כמאן דמנח בקיסטה. אבל ב-101 פעם זה כבר לא מנח בקיסטה, זה מונח בפיו. שמחה לאיש במענה פיו. מהאדם מערכי לשון דורש את הגמרא במסכת עירובין דף נ"ד, מתי יש לאדם שמחה? שיודע לענות. בבחינת מה שהגמרא דורשת בקידושין דף למד עמוד א' למטה, אם ישאלך אדם, אל תגמגם ותאמר לו. אל תגמגם, לתעמוד, ישר תגיד לו, כן, איפה? זה כאן, זה פה, זה שם. ככה הלכה אומרת, זה בסימן כזה וכזה. לפני שנים הייתי מתפלל בכותל כל בוקר, יחד, שניבדל לחיים עם הגאון, חכם יעקב יוסף, זכר צדיק וקדוש לברכה. תפילה בהנץ, במניין של הרב יעקב עדס. כל בוקר הייתי מכין, 20-30 שאלות. מה שהייתי לומד בלילה, אני בא בבוקר, אחרי הלימוד של כל הלילה, בא לשאול אותו. עכשיו, הייתי לומד שולחן ערוך לפי הסדר. הייתי אומר לו, הרב, בסימן פלוני, סעיף כך וכך, יש לי לשאול כך וכך. אז אחרי כמה ימים, הוא אומר לי, תראה, אתה לא צריך להגיד לי סימנים וסעיפים, כי אני יודע כל השולחן ערוך עם הסימנים והסעיפים שלו. אני זוכר, זה עשה עליי כזה רושם, זה כל כך חיזק אותי לדעת את השולחן ערוך עם סימנים וסעיפים, אף לב אפלה. עכשיו בא לרמוז לאדם, אדם רוצה ללמוד תורה, אומר, אז כמו שיצירת הוולד זה ל-40 יום, כך גם התורה ניתנה ל-40 יום. למה? כי כל תכלית יצירת האדם זה בשביל לימוד התורה. לכן, תראו, בתורה כמה מצוות יש לנו, רמח מצוות עשה, ששם מצוות לא תעשה. בגוף האדם יש לנו, רמח איברים, בשסה גידים. למה באישה זה לא נרמז רנב? כי אישה פטורה מלימוד תורה. אישה פטורה ממצוות השסה זמן גרמה. כמו שכתוב במשנה בקידושין כ"ט. לכן היא לא נרמזה ברמח ושסה. על כל פנים, בשסה היא כן, כי היא חייבת בלווים. אבל ברמח היא לא שייכת בזה. אותו דבר, בתורה מה יש לנו? טנטה, טעמים, נקודות, אותיות ותגים. אותו דבר גם בגוף האדם יש לנו אור, בשר, עצמות וגידים. ארבע אלה כנגד ארבע אלה. כלומר, מה שהאדם נברא בעולם, איך ורק בשביל להתעסק בתורה ובמצוות. על ידי עסק התורה אתה נותן חיות לאיברים ולנפש של האדם. לכן נשמח 40 יום ו-40 לילה ולויקחו לי תרומה. עוד דבר, רומז לנו שחייב האדם ללמוד תורה יומם ולילה. לילה, תרומה, לעסוק בתורה גם ביום וגם בלילה. עוד, מה המקדש מחפר? מה כתוב בפרשה שלנו על המשכן? מה זה המשכן? קורבנות, הם מחפרים על האדם. אותו דבר, גם התורה יש בכוחה לכפר. כמו שכתוב בגמרא במסכת ראש השנה בדף י"ח עמוד א', גמרא אומרת שמה,
אלה שבאו חכמים, שבאו אביי ורבה, אביי ורבה, שתי גרסאות בתוספות, אביי ורבה באו מבית אלי. אביי שעשה גם בתורה וגם בגמילות חסדים, זכה להאריך ימים. מה האריכות ימים? עוד 20 שנה יותר. אבל כיוון, היה את הגזרה עליהם שלא עברו הרבה שנים, בכל זאת, כיוון שעסק בתורה, האריך ימים. שימו לב, רבה כמה זמן חי? 40 שנה. אביי חי 60 שנה. למה? קיבל עוד 20 שנה בגמילות חסדים. אם לא היה גומל חסדים, גם היה חי 40 שנה. אז אמרנו בסייעתא דשמיא, למה 40 שנה רבה היה חי? כי בזכות התורה, כיוון שתורה ניתנה ל-40 יום, אז עסק התורה, כל לימוד תורה שהוא למד, בבחינה של כל תורה שהוא למד, זה העריך לו עוד שנה. כלומר, כנגד 40 של תורה, ככה הוא מיצה בעצמו גם כן את העניין הזה. לכן, נרמז אחד לשני. בירושלמי, בראש השנה, בפרק שני, כתוב על אותו חכם שקראו לו רב כהנה, שהיה עומד בתפילה, מעריך בתפילה. עכשיו, רבו עמד שמה ולא יכל לפסוע, כי לא עוברים בתוך 400 שנה מתפלל, כמו שכתוב בברכות למד א'. כשהמתין, אמר לו, תגיד לי, זה כבוד שלך ככה, אתה מעריך בתפילה, ואני הרב צריך להמתין בשביל לפסוע 400? אמר לו, כבוד הרב, מה אעשה? ואני כהן מבית עלי. ועל כהן בית עלי כתוב, בזבח ומנחה לא מתכפר, אבל בתפילה כן מתכפר. אומר הירושלמי, בא רבו, ברך אותו, שם את ידיו עליו, ברך אותו, אמר לו, תזכה לאריכות ימים. אומר הגאון הקדוש רבי מאיר אריק, מהרם אריק בהגאותיו תל תורה, מהירושלמי הזה רואים כשיטת התוספות בקידושין דף ח' ובפסחים דף ממתת ובחולין קוף למד ג', שתוספות אומרים שהיותרי רב כהנה, ורב כהנה היה כהן, מהירושלמי הזה מפורש, רב כהנה היה כהן. כי אם הוא אומר שהוא בא מבית אלי, אז כהנה היה כהן. תראו בגמרא בירובין קוף ה', גמרא אומרת שם על רב כהנה, רב כהנה אמר, כהנה מסייע כהנה. לכן רואים הרבה פעמים לשונות של אמוראים, שלפי השם שלהם הם דרשו גם כן מאמרים בתלמוד, כמו בברכות דף נון ג', כמו בבבא מציעא בדף רבי יצחק מגדלה שם, באלו מציעות, בדף חפה עמוד א', גם כן, בעשויים כמגדל. על כל פנים, תראו, המערץ חיות דיבר בזה. מי? רב כהנה, הגמרא אומרת בפסחים ממתת, שרב כהנה אמר שהוא התעשר בגלל אשתו שהיא הייתה כהנת. אחרי זה הגמרא אומרת, למה יצא לגלות? בגלל שאשתו הייתה כהנת. תוספות מפלפלים בזה. על כל פנים ראינו מפה שהעניין הזה שנשמח 40 יום ו-40 לילה למשכן, לרמוז לך גם לגבי לימוד התורה וגם לעניין שמשה למד תורה, אז הוא למד תורה 40 יום ו-40 לילה כשהוא קיבל את התורה, זה מה שנרמז לנו פה. אחר כך כתוב בהמשך שלנו, בואו נמשיך קצת, וזאת התרומה שתיקחו מאיתם זהב וכסף ונחושת, תכלת וארגמן ותולעת שני ושש ועיזים. מעניין, למה צריך עיזים בבית המקדש? הלא הזוהר הקדוש כותב בכמה מקומות, בקוף למתת ועוד, הזוהר הקדוש אומר שעיזים הם תוקפה דדינה. תוקפה דדינה, עז, מה זה לשון עז? לשון עזים, כמו ישראל, עזים שבאומות, בביצה חפאי. למה העניין הזה שצריך עיזים בבית המקדש? לא זו בלבד. אם נפתח את הפסוקים בהמשך הפרשה, מה כתוב בהמשך הפרשה? ועשית יריעות עיזים לאוהל על המשכן. אומר הזוהר הקדוש על הפרשה שלנו, בזוהר בפרשת ויקהל, לראש י"ג, שם הדרש על פי סודם של דברים. אבל בדרך הפשט יותר, יותר קרוב לפשט, הזוהר על הפרשה שלנו בדף קוף סמך, דורש דבר נפלא מאוד. שפה הזוהר הקדוש מעריך על כל הסוד של האותיות. כל הסוד של האותיות, מה כל אות בא לרמז, והאותיות של יוצאות מראשי תיבות, קבל רינת עמך סגבנו, תרנו נורא. זה השם הקדוש, קוף רש עין ושטן. אז השם הקדוש הזה, הוא היה בעצם על יריעות אוהל המשכן. מחוץ למשכן, הרי יש מחלוקת בגמרא כמה שכבות היה במשכן, האם היה 3 או 4. על כל פנים, הייתה שם שכבה של יריעות עיזים, כמו שכתוב בפסוק פה, ועשית יריעות עיזים לאוהל על המשכן. אומר הזוהר הקדוש, למה צריך שיהיה יריעות של עיזים על האוהל של המשכן? הרי המשכן עצמו כולו קודש, דבר קדוש, מה צריך עיזים לשים שם? הרי עיזים זה דוקפה דדינה. אומר הזוהר הקדוש, איפה ראינו
מקום אחר בתורה שגם שם מצינו עיזים, בפרשת תולדות, אצל רבקה אימנו. אצל רבקה אימנו, כשהוא רוצה להגיד ליעקב, בוא בני, בוא תיקח את הברכות, מה כתוב שם בתורה? ואת אורות גדיי העיזים הלבישה על ידה ועל חלקת צווארה. שואל הזוהר הקדוש, הפשטות של הדברים, למה באה רבקה והלבישה על יעקב, על הידיים ועל חלוקת צווארה? מה זה חלקת צווארה? הכוונה על המקומות שהם חלקים בצוואר. יש לנו את הראש ששם יש שיער בראש, אבל יש לנו את הצוואר, יש פה חלקים שפה אין שיערות, ואנוכי איש חלק. אז על המקומות האלה היא באה ועשתה לו. למה? הפשטות של הדברים בשביל שכשיעקב אבינו ימוש אותו וימשש אותו, הוא יחשב שהוא שעיר עיזים, שעיר כמו עשיו. זה הפשטות של הדברים. אבל הזוהר הקדוש מצליב ודורש ומקשר את מה שרבקה הלבישה את יעקב בעורות של גדיי עיזים, גם בידיו וגם בצוואריו, עם מה שכתוב אצלנו בפרשה, ועשית יריעות עיזים לאוהל על המשכן. אומר הזוהר הקדוש, מה הסוד של שני הדברים האלה ביחד? אף לב אפל, מתוק מדבש. דהחו לקד דה, הצטריך להחזאה לבר, לנטרה העיד ילגב. בית מקדש, כלומר, המשכן. המשכן עצמו, אתה צריך לשמור עליו שהחיצונים לא יבואו ויתגרו בקדושת המשכן. המשכן הוא קדוש. אבל צריך להיזהר שהחיצונים לא יבואו ויתגרו בו. מה עושים? צריך לתת להם מים אחרונים. המים האחרונים שנותנים להם זה גדי העיזים. נותנים להם את העיזים, ואז אם יש להם איזושהי שליטה, הם שולטים על האורות אלים, על האורות עיזים, כן? ועשית היריעות עיזים, על היריעות עיזים, ולא על המשכן עצמו. כלומר, או שהם מתרצים בזה שהם רואים את זה ובזה הם מסתפקים, או שבפועל הם יונקים גם מיריעות העיזים. ככה אפשר להסביר בשני דרכים. אומר הזוהר הקדוש, אותו דבר אצל יעקב אבינו. אצל יעקב אבינו גם כן, מה היא הלבישה אותו? הלבישה אותו ואת אורות גדיי העיזים הלבישה על ידיו על חלקת צוואריו. למה? לשמור אותו מכל החיצונים. איפה היא שמה לא כתוב בפסוק? על הידיים. למה על הידיים? כי היניקה של החיצונים איפה? בסוף הידיים, בקצה האצבעות. לכן מה ילביש לו? על הידיים. ומה זה הצוואר? הזוהר הקדוש לא מפרש למה דווקא על הצוואר, אבל אפשר לומר שהצוואר, הרי מה כתוב שם? שהוא בכה לו על הצוואר שלו. והמדרש אומר בשיר השירים, צווארך כמגדל השן, גם בזוהר הקדוש, בזוהר חדש. מה זה צווארך? מה הצוואר הוא עושה יופי לאדם? תראו, אדם שהוא נאה, הקומה של האדם זה לא רק הגובה שלו, אלא זה לפי הצוואר שלו. מי שיש לו צוואר שהוא נמוך, זה פחות יפה לו. מי שהצוואר שלו יותר גדול, יותר נאה לו. אומר הזוהר הקדוש, בית המקדש, כמו שהצוואר הוא מייפת האדם, ככה בית המקדש הוא היופי של העולם. כמו שכתוב בגמרא בסוכה נ"א, מי שלא ראה בית המקדש בימיו, מעולם לא ראה בניין נאה מימיו. מי שלא, גם בבבא בתרא כתוב על בניין הורדוס בדף ד'. על כל פנים, רואים פה שלמה הקדוש ברוך הוא ציווה לעשות את היריעות של המשכן מעיזים, כיוון שיהיה להם שמירה. ואני על זה רוצה לשאול אתכם שאלה. הראב"ד במסכת תמיד בדף כ"ח, בדף כ"ז עמוד ב', שואל שאלה. מה כתוב במשנה? המשנה אומרת במסכת מידות פרק א' משנה ב', והגמרא הביאה את זה במסכת תמיד דף כ"ז עמוד ב' למטה. תנן, מה למדנו? למדנו שבהר הבית הרי היו מעמידים שומרים, נכון? היה שומרים. על חומותייך ירושלים הפקדתי שומרים. בפועל היו שומרים את בית המקדש. למה צריך שומרים לבית המקדש? הראש כותב בתחילת מסכת תמיד, בהתחלה בדף כ"ה עמוד ב', הראש הראשון בעמוד אומר הראש שלמה מעמידים שומרים? לא מפני הגנבים, לא חשש שיגנבו מבית המקדש, אלא למה לא אין חשש של גנבים? זה מקור המקדש, זה מקור השראת השכינה, יש שם מצלמות פרטיות, יש שם מצלמות רוחניות, לא שייך שבן אדם יהיה לו אבא אמינה של לגנוב בכלל. אומר הראש, עשו את זה כי זה גזרת הכתוב, ויש בזה גם כבוד לבית המקדש. להבדיל אלף אלפי הבדלות. אני לא הייתי, אבל יש לי שני גיסים בלונדון. ואשתי הלכה לבקר אותם. אז היא אומרת שלקחו אותה שמה, אליזבת, ארמון המלוכה, שמה יש לך שומרים מצעד,
בין אם הנסיך נמצא, רואה, מלכה, לא רואה, רואה, כל הזמן יש, כל הזמן יש שמירה. למה? שמירה אומר הראש, משום כבוד. שואל הראב"ד, כתוב במשנה במסכת מידות פרק א' משנה ב', שכשבלילה שהשומרים היו שם, היה איש שממונה מטעם הר הבית, איש של הר הבית. מה הוא היה עושה? גם היום יש, ההוא מהווקף. אבל זה בקדושה. איש הר הבית היה הולך, והיו לו שם אבוקות. איפה היו האבוקות? בתפארת ישראל כתוב שאבוקות היו תקועים בקירות לכל אורך הר הבית, ובספר עזרת כהנים על מסכת תמיד מסביר שזה לא היה ממש על הר הבית, אלא היה מישהו איתו. זאת אומרת, איש הר הבית הולך, מקלו בידו, הולך עם המקל, ועל ידו הולך אדם יותר קטן ממנו שהולך עם אבוקות. אם עכשיו הוא מגיע, הוא היה עושה סיבוב, לראות בעצם שכולם שומרים על המקדש כמו צריך. הוא עכשיו הולך ואומר, שלום עליך. הוא עובר לשומר ואומר לו, שלום עליך. אם השומר לא עמד לו, מה סימן? שהוא בתוך הצ'רפיה, הוא בתוך הסמיכה, הלך, ישן, עמד שנתו. ישר אומרת המשנה, יש רשות לממונה על הר הבית. הוא לא חייב לעשות את זה, יש לו רשות, לקחת את המבוטה, לחבוט אותו במקל, להביא את האבוקה ולשרוף לו את בגדיו. ואז ברגע שנשרפים הבגדים, מיד הוא, מה זה, מתחיל לצרוק, נהיה שם בלגן, עד שנהיה, כל אנשי ירושלים שומעים את זה. מספר את הגמרא, מעשה היה רבי אליעזר בן יעקב אומר, מעשה היה בדוד שלי. מי היה הדוד שלו? אחי אמי, הוא לא מספר משמו. אתם יודעים, בערבית, היום כבר הכל נשכח, אבל תדעו לכם שעוד דור קודם, אני זוכר את הזקנים, כשאדם היה אומר, בערבית, אומר דוד, ועד היום תראו, יש עדות עדיין שמקפידים על זה. אם זה אח של אבא שלך, אתה תקרא לו דוד, אם זה אח של אמא, כבר אתה לא קורא לו דוד. למה? בערבית, אח מאבא קוראים לו עמי. בן דוד אתה אומר לו, זה בן עמי. אבל אם זה אח מאמא, איך אומרים בערבית? אבל חלי. חלי. זה חלי וזה עמי. אז אומרת הגמרא, זה אחי מי. מעשה רבי אליעזר בן יעקב אמר, מעשה באחי מי, שפעם אחת ישן בשעת המשמר, ושרפו לו את כסותו. שואל הראב"ד, יש הרבה מה להעריך בסוגיה הזו. אבל הראב"ד שם שואל קושיה עצומה. אומר, אני לא מבין. אדם רואה את חברו בלילה, לא שואל בשלומו, אם יש חושך מוחלט. למה? חיישנם, שמש עדו. איך דורשת הגמרא במגילה דף ג'. אז שואל הראב"ד, אז למה ממונה איש על הר הבית, שואל את ההוא מהר הבית, שלום עליך. אז תירוץ אחד אומר הראב"ד, תראה, היה לו אבוקה, אז היה שם אור. בתירוץ השני אומר הראב"ד, כי אין מזיקים, לא שייך שדים במקדש. מקום המקדש הוא מקום כזה קדוש שלא שייך בו בכלל, לא שייך בו בכלל מזיקים. וגם ראינו את הראש שאומר שגם השמירה עצמה במקדש זה לא מפני מזיקים. אתם יודעים ששיטת ערוך, תוספות מביאים במסכת שבת דף צדי, במסכת מנחות דף חף זין, יש בערכים דף וב, תוספות אומרים בקליה העורב שלדעת הערוך בבית ראשון לא היה אפילו קליה העורב, רק בבית שני. אמנם זה לכאורה נסתר מהגמרא במועד קטן דף ט', אבל זה שיטת הערוך. רבנו נתן הערוך מהראשונים אומר שלא היה צריך קליה העורב, שלא עופות יבואו וישבו שם, לא היה צריך שיהיה קליה. למה? מקום המקדש לא צריך שיהיה שמירה. יש לזה הרבה ראיות. מהגמרא בזבחים דף י"ט למשל. כתוב שם בזבחים דף י"ט שכשהיו הכהנים רוחצים את הרגליים שלהם בכיור, איך היו רוחצים? למאן דאמר בגמרא בזבחים י"ט, היו רוחצים רגל על רגל. רגל על רגל. הגמרא אומרת הרי באורי עוד אוף י"ג, שמי שרוחץ רגליו זו על גבי זו, משכח תלמודו. איך היו רוחצים רגליים זה על גב זה? אלא לא שייך שכחה במקדש. לא שייך שכחה. עוד ראיה יש, כתוב שהיו האלה שנמצאים במקדש, אלה שהיו הולכים לנוח, במקום שהיה אפשר לישון, היו לוקחים את הבגדים שלהם, מקפלים אותם, אומרת הגמרא בתמיד כפחת, וככה היו שמים וישנים. אדוני, אנחנו יודעים שלא ישנים מתחת לבגדים. למה? מי שישן מתחת לבגדים שלו, משכח תלמודו. אז איך שם עשו כך? איך שם ישנו ושמו את הבגדים? כי לא היה שכחה במקדש, כמו שהראב"ד כותב. עוד ראיה, מהגמרא בסוכה יש. איך? לא לישון, לא לישון. אם אדם ישן, מה, מהבגדים שלו? כן, כן, לא כהן גדול, אמרתי לך שהיו מקומות שהיו... לא, זה משהו אחר, אתה מדבר על ליל כיפור, ליל כיפור, לא היה השם, כל העץ בצרידה, ביומה בדף י"ח והלאה, זה משהו אחר.
עכשיו, עוד ראיה יש מהגמרא בסוכה ממחת. כתוב שכשהיו מביאים את ניסוך המים, היו מביאים את זה בצלוחית של מים. אומרת הגמרא, והיו מלינים כל הלילה את זה. שואל אמר שם מברזם, איך היו מלינים את זה? הרי מים מגולים. ומים מגולים, יש חשש שמאכל נחש, אז מלא זה, זה דבר של הזק. איך תנסח בזה את המזבח? אומר אמר שם מברזן, אין חשש של מזיקים במקדש. יש הרבה הרבה ראיות, הגאון האדרת, רבי אורחות חיים ספינקה, הרבה ראיות יש ליסוד הזה, הרב פרגי, אני חייב לסיים, שהיה שמירה, שלא היו מזיקים, לא היו מזיקים במקדש, כמו שהראב"ד כותב. אז אם כך אני שואל, מה הזוהר הקדוש אומר על הפרשה שלנו, שבמשכן עשו את זה מיריעות עיזים בשביל לתת לחיצונים את החלק שלהם? מה שייך חלק לחיצונים? הרי בכלל לא שייך חיצונים במקדש, לא שייך. אפשר להגיד כמה דרכים, אפשר להגיד שאולי יש לחלק בין המקדש לבין המשכן, אפשר להגיד חילוק אחר שהיניקה שהחיצונים היו יונקים, זה לא היה בעצם בשביל שהם ינקו, זה לתת להם את החלק שלהם. זאת אומרת, יש הבדל בין מזיקים לבין חיצונים. מזיקים עצמם לא שייכים במקדש עצמו, המקדש עצמו, אבל אולי ביריעות כן יש להם איזשהו יחיזה. יש כמה וכמה דרכים איך להסביר, יש פה עוד הרבה הרבה פירושים. ניסינו ככה לגעת קצת על קצה המזלג, אבל מה שעלה לנו פה שיעקב אבינו, שהוא עמוד התורה, הוא נמשקל כמשכן, כמו שרבקה אמנו אומרת לו ושמה לו אורות של גדיי עיזים, כמו שהמשכן שמים לו גדיי עיזים, גם ליעקב אבינו היא שמה גדיי עיזים. למה? כי יעקב אבינו, מה קרה לבית המקדש בפסחים פיחת? בית. יעקב קראו בית, מקדש השלישי כנגד יעקב. לפי זה תבינו למה תלמידי חכמים, תראו כל הזמן, פתאום הכובע שלו נהיה לו לבן, פתאום החליפה שלו הולכת, רגע, כל חצי שנה הוא צריך להחליף חולצה. למה? הגמרא אומרת בברכות דבר עמוד א', הנאמנה דרבנן, אם אתה רואה בגדי החכמים שהם בלים, למה? שהמזיקים רוצים להתגרות בהם, כמו יעקב, ילבישה אותו שם עם בדיי עיזים, שלא ישלטו בו, ככה תלמידי חכמים גם כן מלבישים אותם. רבי יוחנן, מה הקפיד? מנה מכבדותה. כך כתוב בגמרא בשבת קופת ג', אבל פי שהוא עצמו, כשרבי יוחנן נפטר, כשרשלקיש נפטר והסתלק, מה הוא, מה הוא עשה? קר עמנה, בגמרא בבמציאה דף פ' ד', הוא קרא את הבגדים שלו, אבל באמת של זה, בגדים של האדם, זה המלבוש, הדבר בעיתו כותב שאדם יזהר שהמלבושים לא יזרוק אותם על הרצפה. הרבה פעמים אדם מגיע בלילה עייף, זורק את הבגד עד שהוא לובש את הפיג'מה, הוא לא שם את זה על הכיסא, גם זה, מלבוש זה אור של בן אדם. טוב, זה הרחנו יותר מדי, הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, נזכה ללמוד וללמד, לשמור ולעשות, נזכה בעזרת השם, חודש אדר, יהיה לנו אישה, דירה, רעיתים, יהיה סייעתא דשמיא, שנכנס אדם מרבים בשמחה, בשמחת התורה, נזכה לגאולה שלמה, במהרה בימינו, אמן ואמן, יהיה ראש חודש.